לא קונים לפני שמתייעצים. חייגו כוכבית 3262. הייעוץ חינם. Lexus ES היא אולי מכונית מנהלים שפחות מוכרת לנו כאן בישראל, כי הגיעה אלינו יחסית לא מזמן, אבל אל תתבלבלו. מדובר על מכונית המנהלים המצליחה ביותר של היצרן המשובח הזה במשך 30 שנה. נמצא איתנו כאן הדור הרביעי של הדגם שהושק ב-2018 בארצות הברית והגיע אלינו שנה אחרי, והוא הראשון שיועד לשיווק מחוץ לארצות הברית. כלומר, שבלקסוס התקנו את מבחר הדגמים ורצו לייצר מכונית סלון אחת גלובלית, הם ויתרו על ה-GS בעלת ההנאה האחורית ונשארו עם ה-ES עם הנאה קדמית. היא מבוססת על הרצפה של הטויוטה קאמרי, למרות שהיא יותר בגודל אבלון, ולישראל היא מגיעה אך ורק עם הנאה היברידית. אז אם אתם רוצים להכיר אותה יותר מקרוב, או לכל הפחות להגיע יותר רפואים לעולמות התצוגה, הנה סקירה מקיפה על כל מה שקורה מבפנים ומבחוץ עם הלקסוס ES. אם אתם רוצים לצפות במבחן שעשינו לה, תיכנסו לערוץ אוטו ביוטיוב, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון בכדי שנוכל לעדכן אתכם בכל פעם שנעלה סרטון חדש. ואם אתם רוצים לקרוא את המבחן שעשינו ל-ES, תיכנסו לעמוד הדגמים באתר אוטו, ושם גם תוכלו להשוות בינה לבין המתחרות שלה. Audi A6, BMW סדרה 5, Mercedes E-Class, וולבו S90 ויגואר XF. בהחלט רשימה מכובדת של מתחרות, אבל ה-ES יש מה להציע. לפי אתר Consumer Report האמריקאי, היא נבחרה במקום השני למותג הכי אמין לכל הרכבים באותה קטגוריה בין השנים 2019-2020, כשהרכב הראשון, כמה מפתיע, זה Lexus GS, שאותה כבר לא מייצרים. במשפחת המנהלים של לקסוס היא ממוקמת בין ה-IS הקטנה ל-LS הגדולה והמפוארת, היא רכב מנהלים בגודל בינוני, והיא מגיעה לנו לישראל בשלוש רמות גימור. רמת הכניסה נקראת לקשרי ועולה 290 אלף שקלים, הרמה האמצעית נקראת פרימיום, כמו שיש לנו כאן, ועולה 320 אלף שקלים, ורמת הגימור הגבוהה נקראת היי פרימיום, ועולה 340 אלף שקלים. ל-ES מראה דמוי קופה. היא נמוכה ורחבה, והאורך שלה נושק ל-5 מטרים. יש לה בסיס גלגלים מכובד באורך 287 סנטימטרים, בטוח נעריך אותו בפנים במרחב שנוצר, ויש לה נוכחות אגרסיבית, עוזרים לזה גם ג'אן 18 אינץ', וכל מיני נגיעות עיצוב כמו המראות המודרות האלה. אבל אם מדברים על הנוכחות של הלקסוס, צריך ללכת לחזית. קבלו את הגריל המוכר והידוע של לקסוס בצורת שעון חול עם קווים חדים, מודגש בניקל, תשוו את זה למתחרות הגרמניות השמרניות יותר ותבינו מאיפה מתקבלת החזות האגרסיבית הזאת של לקסוס. בכלל, ברמת הגימור היי פרימיום יש לנו תאורת טריפל לד שמייצרת אור יוקרתי כזה, בהיר, וכל הקווים פה הם קווים חדים, בין אם זה החץ בתוך הפנסים, השפיצים במראות או הספוילר מאחור, בסך הכל הקווים של ה-ES הם קווים זורמים והיא נראית גדולה ואלגנטית. ומעט כשפותחים את הדלת, אי אפשר להתבלבל באיזה תא הנוסעים אנחנו נמצאים. אמרנו מראה קופה, מה שאומר שהמושב נמוך, אבל הדלת נפתחת ממש לרווחה, מה שמקל על הכניסה, ובמיוחד אהבתי ברמות הגימור פרימיום והיי פרימיום את ה-Easy Access. מערכת לגישה קלה שלמעשה שומרת את הכיסא משוך לאחור ואת ההגה לפנים, וברגע שאני לוחץ על כפתור ההנאה, שניהם זזים למקום ששמרתי אותם. אמריקה. סך הכל איכות החומרים ב-ES טובה. האור מרגיש רך ואיכותי, הגוונים רכים ומונוכרומטיים, יש פה הרבה זוויות מעניינות בסביבת הנהג, ובכלל, ברמת הגימור הזו, מה שאין בלקשרי, מוסיפים מאוד גימורי העץ על גבי ההגה וגם בדשבורד. תוסיפו לזה את התפירה הידנית, יש לומר, על גבי הדשבורד ובדיפולים של הדלתות, ובכלל, תשמעו את הצליל הזה. אפילו הצליל מרגיש איכותי. אבל ה-ES שונה בתא הנושאים שלה מהדגמים האחרים של לקסוס. היא מרגישה יותר פשוטה, אבל יותר שימושית. הקונסולה המרכזית אומנם מרובה בכפתורים, אבל זה גם יתרון כי זה הופך את הכל למאוד אינטואיטיבי. אם אתם רוצים למשל לשלוט על מערכת בקרת האקלים המפוצלת, אתם לא חייבים לעשות את זה דרך מערכת המולטימדיה, מה שגם מאוד אהבתי את התצוגה של המספרים המתחלפים. ההגה מהודר ומתכוונן חשמלית לכל הכיוונים, הוא מסונכן למצב המושב, ניתן לשלוט ממנו על מערכת המולטימדיה, על הטלפון, בקרת השיוט ולוח המכוונים. בצידו של לוח המכוונים המוקרן יש מקום מקורי למצב בורר הנהיגה, ככה ממש בגובה העיניים. הלוח עצמו הוא בקוטר 7, יש בו תצוגה יפה כשמניעים את הרכב, ותצוגה שונה למצב נהיגה ספורטיבי. יש בו מד מהירות, מד צלד, מצב טעינה ומחשב דרך.
והמושבים, לקסוס. זו תמיד חוזקה של היצרן, וגם כאן ב-ES הם טובים מאוד. הם מגיעים באור בשני צבעים מהודר, מתכווננים חשמלית לכל הכיוונים, נותנים תמיכה מאוד טובה לירכיים ולגב התחתון, רחבים ורקים, אפשר בקלות לבלות עליהם נסיעות של שעות, וגם מעוברים וגם מחוממים. זוכרים שדיברנו על בסיס הגלגלים הארוך בהתחלה? אז תראו איזה מרווח ברכיים עצום הוא מייצר. בכלל, המושב רחב, נותן תמיכה טובה לירכיים, משנת היד רחבה ונוחה, יש בה גם מחזיק כוסות לשני היושבים מאחור. מרמת הגימור הזו ומעלה יש לנו וילון חשמלי לשמשה האחורית, וברמת הגימור הגבוהה יותר, המושבים האחוריים גם מתחממים. אבל יותר חשוב מזה, יש פה יציאות פתחי מיזוג אוויר ליושבים מאחור, שיקי USB ושקע 12 וולט, וגם שטחי אחסון לא חסר פה, עם שטח אחסון גדול וקטן במשנת היד, מאחורי המושבים וגם בדלתות. לשני מבוגרים יהיה מאוד נוח במושב האחורי, וזה למרות המחיר שגובה העיצוב של תקרה נמוכה של מראה הקופה. לשלושה מבוגרים עם זאת יהיה כבר טיפה יותר צפוף, וזה בעיקר בגלל המבנה של המושב המרכזי והגובה של תעלת העינה. אולי לילדים. מבחינת האבזור של ה-ES, כאן ברמת גימור פרימיום, להוציא את מה שכבר אמרנו, יש לנו גם פנסים עוקבי פנייה, חלונות צעד אקוסטיים, כניסה והנאה ללא מפתח, בלם יד חשמלי וחלון בגג. מערכת המולטימדיה, דוברת עברית, ברמת גימור לקשרי ופרימיום היא מגיעה בגודל 8 אינץ', ברמת גימור היי פרימיום היא מרשימה יותר בגודל 12.3 אינץ', היא מחוברת ל10 רמקולים והיא נשלטת באמצעות פד שליטה שנמצא בין המושבים במרכז הקונסולה, יש בו קרית תמיכה לפרק כף היד והוא מאוד רגיש למגע ככה שצריך להתרגל אליו, אבל יש לנו פה בקר שליטה חיצוני לעוצמת הווליום וקיול התחנות, בנוסף לזה יש לה מצלמת רוורס וחיישני חניה קדמיים ואחוריים, אבל הכי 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 חשוב זה שהמערכת הזאת היא תומכת באנדרואיד אוטו ואפל קארפליי, מה שמשנה את כל חוויית השימוש בה. תא הנוסעים של ה-ES פרקטי ומכיל הרבה תאי אחסון. מלפני הדית ההילוכים יש לנו מקום לכוס וסטנד לטלפון שהוא נוח כעוליית שקע USB, מאחורי הדית ההילוכים יש לנו מקום לבקבוק, ואם לוחצים על כפתור זה הופך להיות מקום לעוד כוס. גם תא הכפפות סך הכל לא גדול במיוחד, אבל די נוח. כך גם לגבי התאים בדלתות. במיוחד אהבתי תא אחסון במשנת היד המרכזית, שלא רק שהוא גדול, הוא גם מודולרי ונפתח לשני הכיוונים. ויש גם תא למטבעות ליד ההגה. תא המטען מכיל נפח התנה של 454 ליטרים, יש בו וו תליה לסקיות מהסופר ו4 נקודות הגינה, יש בו גם גלגל חילופים מוקטן, אבל מה שבמיוחד אהבתי זה את הדרך לגשת אליו. ה-ES חולקת את אותה הנאה היברידית שיש לטויוטה קאמרי, עם מנוע 2.5 ליטר אטמוספרי עם 4 צילינדר, יחד עם סוללה שניתנת חשמלית ברגנרציה, כלומר בפעולת הבלימה שלנו. אלו נותנים הספק משותף של 218 כוח סוס, ונתון יציאה מהמקום ל-100 קמ"ש ב-8.9 שניות. מהירות המרבית, אגב, עומדת על 180 קמ"ש. אגב, אם אתם לא מכירים, ניתן לראות פה את אחת ממערכות הבטיחות של הרכב. אלו הם נפצים שמחוברים לצירים של מכסה המנוע, שבמקרה של תאונה חזיתית בהולך רגל, הם מקפיצים את מכסה המנוע, ובעצם הוא משכך את הפגיעה בהולך הרגל. זה אחד מהגורמים, אגב, שמקנים ללקסוס ציון מאוד גבוה בבטיחות. למנוע ההיברידי של ה-ES משודכת תיבת הילוכים רציפה בעלת 6 יחסי העברה, מה שממש מרגיש כמו תיבה בעלת 6 הילוכים. הראות פה היא טובה, גם בזכות זה שהדשבורד נמוך וניתן לראות ממש עד הנקודה הקדמית של הרכב, וגם קו המותניים נמוך והמראות מוצבות חכם ורחוקות מהמרכב, מה שמאפשר ראות טובה לצדדים אפילו לשטחים המתים. המקלים עושים עבודה יוצאת דופן, במיוחד מחוץ לעיר, וככל שהמהירות עולה, ככה הפעילות שלהם משתפרת. בסיבוב תחת עומס מורגשת רכינה קלה, אבל באמת שהיא לא מוגזמת, וסך הכל, ל-ES יש יכולות דינמיות מפתיעות, אפילו ההגה מהיר, אבל תחת עומס הוא מקבל משקל נכון. הבלימה פה טובה ביחס לרכבים היברידים, וסך הכל, ב-ES זה פחות ביצועים ויותר אווירה של נהיגה נטולת סטרס, בטוחה ונינוחה. מבחינת נתוני צריכת הדלק, אז היצרן מדבר על 18.5 קילומטר לליטר, אצלנו במבחן היה 17.8 קילומטר לליטר, ובזמן מאומץ יותר הגענו כבר כמעט ל-13 קילומטר לליטר, אבל סך הכל נתוני צריכת הדלק הם טובים כאלה מנוע היברידי. ואגב, אם אתם רוצים לקרוא את המבחן שעשינו על Lexus ES, או להשוות בינה לבין הדגמים האחרים, תיכנסו לעמוד הדגמים באתר אוטו, ושם תקבלו את כל הפרטים. אז מבחינת מערכות הבטיחות בלקסוס ES, בטח ברמות הגימור פרימיום והאי פרימיום יש הכל. כולל ניטור שטחים מתים, בלימה אוטונומית מלפנים ומאחור,
תיקון סטייה מנתיב, זיהוי הולכי רגל, זיהוי תמרורים, אפילו זיהוי אופנועים. במיוחד אהבתי את בקרת השיעות האדפטיבית שמגיעה ממש לרמה של עצירה מוחלטת והתחלת נסיעה כשהיא מזהה תנועה מלפנים, וזה כמובן מצוין לפקקי תנועה, פחות לכבישים מעוקלים מכיוון שאין פה מערכת מרכוז בנתיב. אז Lexus ES מציעה יכולת טובה והאווירה בתוכה נוחה ומפנקת. היא מספקת נוחות לפני התנהגות, אבל עם שילוב כזה בין גודל ואבזור, כשתג המחיר שלה נמוך משמעותית מהמתחרות בקטגוריה, היא ללא ספק מציעה תמורה טובה לכסף. אהבתם את הסקירה של Lexus ES ואתם רוצים לצפות בסקירות נוספות? יש! תירשמו לערוץ אוטו ביוטיוב ותלחצו על הפעמון בכדי שבכל פעם שנעלה סרטון חדש, נדאג לעדכן אתכם.